man that was born, right? לא, הוא לא יודע כלום, he don't know anything. And the purchase of the land, part of the purchase of the land, and his charisma from this guy, Chaim HaNegbi, or Chaim HaMitzri, was passed on to this guy, Chaim HaNegbi. Now, I don't know if it's a turn of faith, טוב, מה שאנחנו רואים פה, נעשה זום אאוט. מה שאתם רואים פה, חברים, אנחנו נמצאים כרגע בחברון, הגענו לפה לסיור קצר בחברון, ופגשנו בקבוצה של, שמובלת 3.5 תיירים או משהו כזה, עם אבנר גבריהו משוברים שתיקה. קודם כל קבוצה מביכה מאוד לארגון הזה, משקיעים בסיור יום שלם, יש להם הרבה כסף לשלושה אנשים. ואז מה שראינו זה את אבנר גבריהו, ניגש פה לחיילים, מבקש ליווי. אז מה שאתם רואים פה כרגע זה את השקרנים, אנשי פרופגנדה משוברים שתיקה. מדריכים פה סיור בחברון בליווי של 1, 2, 3, 4, 5 חיילי צהל. מלווים אותם בתוך הצד היהודי של חברון. לצד הערבי הוא כמובן לא נכנס כי מפחד. והוא הולך פה אשכרה ברחובות חברון עם החיילים שהוא מכפיש אותם כל הזמן, את חיילי צהל. ואת מדינת ישראל שהוא מוציא את דיבתה בכל מקום, והוא הולך פה עם ליווי עכשיו של חיילים ברחבי חברון אחרי שהוא התקשר לחטיבה וביקש עזרה. התחנן לחטיבה, לא התקשר לחטיבה. והוא הולך פה אשכרה עם ליווי של חיילים, אתה מבין? חיילים שהוא משקר עליהם דקה לפני, הוא הולך איתם בליווי דקה אחרי. בו זמנית, הוא מלכלך עליהם וגם שומרים עליו. פשוט לא יאומן. עכשיו כל ה... הנה, אתם יכולים לראות, לא תאמינו, יש פה את החיילים התותחים שלנו בחברון, ויש פה את השקרן, התורן משוברים שתיקה, שמעביר פרופגנדה חינם, והוא כמובן לא יספר להם על האמת. Only propaganda, only propaganda, talk about facts, man, talk about facts, your proof guide. We want another guide. I paid for it. אנחנו רוצים מדריך אחר, אחי. תסתכלו מה מחזיק, מחזיק כל מיני חתיכות דפים. אין מפה, אין כלום. תראה לה, show them the big map of Hebron. 97 of the cities close to Jews. Show them a bit of facts. The neighborhood of Abu Snena is right there. You can see it. Abu Snena is right there. This is the place where they shot with sniper Shalevet Pass. This is the neighborhood. He won't talk to you about it. He will ignore it. He will ignore it like it's never happened. So this is the propaganda. This is how it works. This is the fake news. You talk only fake news. Only fake news. כל הזמן שקרים. זה מה שאתם יכולים לראות. הוא עומד מול שכונת אבו סננה שממנה ירו למוות בשלבת פס. A two-year-old girl. והוא פשוט מתעלם מזה. הוא לא מסתכל. תסתכל על זה. איך אתה מתעלם מהשכונה הזאת וממה שהיא מוציאה הטרור? איך אתה מתעלם? Ignores it. Yeah, so here is the neighborhood of Abu Snena, which Avner Gvaryahu will ignore because it doesn't make sense for him. His propaganda will be badly if he will talk about Abu Snena, right? But you can see the truth only if we get up to one of these rooftops. You can see all Hebron and see how it really happened here. הנה, אתם יכולים לראות שוב את הליצן משוברים שתיקה ואת החיילים שנאלצים ללוות אותו. פשוט לא יאומן. הולך פה בחברון עם ליווי. בוא תעבור לצד הערבי של חברון, נראה אותך חוזר. אתה לא צריך ליווי, לך תעבור, תחזור, תראה להם קצת האמת. He won't pass to the Arab side of Hebron because he's afraid, he knows he won't get it there from their life. He needs the soldiers. This is the problem with breaking the silence, the BDS supporters. הנה כל תומכי ה-BDS האלה שמתהלכים פה ומבקשים מהחטיבה ליווי ברחוב החצי של חברון שפתוח לכניסה שלו כי הוא ישראלי לצערנו. תראה איך הוא מצלם את חיילי צה"ל. הוא מקבל ליווי. איך הוא מצלם את החיילים?
צלם, צילם אותנו, צילם את החיילים, זה גם לא מפתיע. זה האנשים שבאים לפה. הנה, אתם יכולים. אבל מה שכן, יש לו ארבעה אנשים בסיור, כי הענות שלכם הולכת ורדת. אולי כי אתה מדריך גרוע, אחי, אתה לא קריזמטי, אתה לא יודע את העובדות. אתה מראה להם דפים משנות ה-80 שהם גם לא רלוונטיים וגם מזויפים. עזוב, אחי, אתה פשוט מדריך גרוע בפני עצמך. אני לא מבין איך גרמניה סוחרת אותך, כמה משלמים לך על זה. לפחות אם הגרמנים משלמים, שיספקו איזה מדריך עם קריזמה. הנה, אתם יכולים לראות איך הם מתקדמים, ופה החיילים נאלצים לבוא עם החבורת שקרנים, או שקרן אחד שוטף את המוח להרבה אחרים. I think it's an interesting claim, and I think we should actually sort of pay attention to it. They basically say, right after the signing, in 1947, Hebron was divided, leaving Jews with access to 3% of the city. I actually agree with it. You know, and I think we talk about access, Living Jews with 3% access of the city, 3%. Basically, the area that the settlers live in is a pretty small percentage, right? Oh, thank you, thank you. Very small, yeah. But I think, look, yeah, I very think small. The Jewish Hebron, 97 of the city is open to Arab only. I think the point, and this I think is the truth. This I think is the core of what the importance of what breaking the silence. אחרי זה הם לוקחים את הדברים האלה ומוציאים איזה פרופגנדה. For 5% to live here, we have to control over 20% in this one. I think this is basically the story of the occupation. In order to allow settlers to live in these areas, we're risking the lives of soldiers. Why, Jews can't live here? And destroying because we're Jews, we can't live in somewhere in the world? It's actually a claim. Are you real? You said that Jews are not allowed to live because they are Jews? בגלל שאני יהודי אני לא יכול לגור פה, בגלל שאני יהודי, זה מה שאתה אומר? אתה גם גזען אחרי הכל, כלפי עצמך כנראה. זה מזכיר לי את התקופות... בגלל שאני יהודי, אני לא יכול לגור פה, כי ככה לא מתאים לו, כי הוא מקבל כסף מגרמניה. אתה מבין? אפילו הגרמנים לא מדברים ככה. הוא אומר תכלס שיהודים לא יכולים לגור פה, כי הם יהודים. לא יאומן. אז זהו, אתם עוד פעם יכולים לראות פה את סיור שוברים שתיקה, מקבל... מלווה בחיילים, כי הוא כנראה מפחד פה ללכת לבד, אז הוא ביקש ליווי של חיילים, ואז הליצן הזה הולך ועושה תעמולה ו-BDS נגד אותם חיילים שמלווים אותו פה. זה האבסורד הגדול. הוא צילם אותם גם בעצמו. אני צילמתי בתחילת הדרך שהגיעו החיילים, הוא פתח מצלמה וצילם אותם מלווים אותו כדי לתעד את החיילים ומה שהם עושים. זה חלק ממה שהוא עושה, מהשראה הכי גדולה ל-BDS, לתמיכה בטרור, לעידוד טרור, ככה זה מסתכם בסוף. זה הבחור שמחנך את המכינות של הילדים שמגיעים להיות חיילים, זה הבחור שמחנך אותם. הנה. Now we know the family who lives here, right? This is a... Show them 97 of Hebron City, show them. If you dare, show them. Go to the other side of Hebron. A bit of facts. שום עובדות, שום עובדות, רק פרופגנדה. כל מה שהוא עושה זה לקרוא מכתבים, ולא מדבר על שום עובדות, מה קורה פה, איך חברון נראה. גם צריך לבדוק. מראה כל מיני... מכתבים שהוא מראה ואולי מזייף את חלקם, לך תדע. טוב, אז אנחנו בחברון, וכן, כמו שאתם רואים, יש כאן חיילים שמלווים את הליצן הזה עם השניים וחצי אנשים שלו, את התעמולה האנטישמית שלהם, וכן, החיילים פה נאלצים ללוות את זה. אבל מה שמצחיק זה שהוא שמלכלך ומפיץ רעל על כולם, הוא בזה שביקש ליווי מהחיילים. איזה הליוות נפש. נעדכן אתכם, אנחנו בחברון, לא ניתן לו להפיץ שקרים בלי מענה.